מה קורה אנשים? אני קיבלתי רובה אוויר ואקדח. הכל עלה על $20 בסך הכל, זה ממש קצת. אקדח ברזל, רואים? זה אקדח פשוט, אפשר להכניס בו עד 6 כדורים. וזהו. עכשיו לרובה. לרובה זה משהו חדש מאוד. יש לו משתיק שהוא טוב, אפשר להוציא את זה. תראו. הרובה עצמו זה הרובה. זהו. עכשיו, המחסנית. לא יראו את זה מרחוק, אז המחסנית, כאן יש לשמור כדורים, וכאן נעילה, דוחפים את זה לבפנים, מכניסים כדורים, כאן יש את הכפתור הזה, לוחצים, מחזיקים אותה. אני לא עשיתי את זה טוב, אמורים להחזיק אותה שזה לא יעוף ישר, זה לא טוב. אוקיי, אז זה הרובה. אפשר לחבר לו משתיק, ואני יכול להפוך אותו לעוד רובה. כאילו זה הקטן, זה M16 שאפשר לפרק, שככה הוא קטן ומפורק. ואם אני רוצה שהוא יהיה גדול, אני פשוט עושה ככה, והנה יש M16. הוצאת מחסנית, כאן יש כפתור, מוציאים, מכניסים, נותנים 2 לחיצות ליתר ביטחון. את זה מושכים, זה ממש כמו אמיתי, מושכים, והוא מגיע עם עוד כדורי ברזל וחגורה שמחברים וידית, ככה. אוקיי, זה רובה טוב ממש. כאן יש לו כוונת קטנה, וזהו, זה מה שרציתי להסביר עליו. אם אתם רוצים עוד סרטונים אני יכול לעשות לכם, יש לי עוד רובה אוויר, אני אעשה לכם אם תרצו.